שלום וברוכים הבאים לפודקאסט עורכת את הדין עם עורכת הדין שירי כהן. שלום שירי. אהלן. אהלן. היום נדבר על אחד התחומים הכי קריטיים וגם הכי מסקרנים בעולם המשפט, הליטיגציה, כלומר עולם ניהול הסכסוכים בבתי המשפט. ניגע בליטיגציה מסחרית, ליטיגציה במקרקעין, לשון הרע, רשלנות מקצועית, וגם נבין בכלל מה זה תביעה ייצוגית. נענה על שאלות שבעלי עסקים, יזמים, לקוחות פרטיים ואפילו עורכי דין בתחומים אחרים שואלים כל הזמן. למשל, מה ההבדל בין תביעה מסחרית לרשלנות מקצועית? מהם סכסוכי המקרקעין הנפוצים? איך תובעים על לשון הרע בפייסבוק? מה צריך לדעת לפני שמגישים תביעה ייצוגית? לשם כך נמצאת איתנו היום עורכת הדין שירי כהן, מומחית לליטיגציה מסחרית עם ניסיון של שנים רבות בתיקים גדולים ובסכסוכים מורכבים בתחומים האלה. שלום לך שירי. היי, שוב, כיף להיות כאן. אז בוא נתחיל ככה בנושא של ליטיגציה מסחרית באופן כללי. מה זה בעצם ליטיגציה מסחרית? אז קודם כל, ליטיגציה, המשמעות שלה זה אומנות הטיעון וההופעה בבית משפט. עורך דין שמתמחה בתחום הזה מכונה ליטיגטור. באנגליה למשל, בניגוד לישראל, יש הפרדה חוקית מבחינת הרישיון בין עורכי הדין שכותבים את החוזים, או יותר נכון אלה שלא מופיעים בבית משפט, לבין אלה שמופיעים בבית המשפט וטוענים שהם בעצם הליטיגטורים. אז ההפרדה הזאת באנגליה קיימת גם בהכשרה של עורכי הדין. למשל, עורך דין שמתמחה בליטיגציה נקרא בריסטר. הם מתמחים בייצוג לקוחות בסכסוכים ובבתי משפט, והם עוסקים בעיקר בהכנה ובהצגה של הטיעונים. ועורכי הדין שמתמחים בתחומים אחרים, שהם יותר עוסקים בתחום החוזי, כותבים את החוזים, נקראים סוליסיטרס. והם עוסקים, כמו שאמרתי, בעיקר בהכנת מסמכים משפטיים וחוזים. אז ההפרדה הזאת היא מאוד חשובה, מכיוון שהידע והתכונות של עורך דין שמופיע בבית משפט ביחס לעורך דין שכותב את החוזה הם שונים. למשל, ליטיגטור, מעבר לזה שהוא צריך לדעת את החוק עצמו, הוא צריך לדעת גם איך חושב השופט, מה להגיד כדי לשכנע, איך להגיד את זה, איזה ראיות צריך בשביל לנצח את התיק, מה עושים כשאין ראיות מספיק חזקות, איך לבנות את האסטרטגיה של התיק. מאוד חשוב, בקיצור, לדעת ולהגיד את הדבר הנכון בזמן הנכון, לדעת לשכנע, לשלוף מהר את הטיעונים. הרבה פעמים כשהצד השני מפתיע אותך במשהו כזה, ולהגיב במהירות, לטעון בצורה שתשכנע שדווקא המצב הוא הפוך. אולי לפעמים גם לשלוף איזה מסמך מעניין או ראייה שתחזק את הדבר הזה. היכולת לחשוב מהר, לשלוף מהר ולטעון בצורה קוהרנטית ומשכנעת, זה משהו שהוא קריטי כדי להצליח בתיק בבית משפט, וזו יכולת שהיא יכולת מאוד חשובה לליטיגטור, ולא תמיד קיימת בסיטואציה שבה אנחנו צריכים רק לכתוב חוזה. זאת אומרת, זה אז כמו אחד שהוא כותב מערכונים נגיד, במשרד, לבין אחד שהוא מופיע ועושה סטנדאפ וחייב לאלתר מול קהל. ממש, ממש, דוגמה אוקיי. מעולה. ממש אותו הדבר, היכולות הן יכולות שונות, ולא מספיק לדעת את החוק. זאת אומרת, זה יודע וזה יודע, אבל בין הופעה לכתיבה יש אז את פער מאוד הסטנדאפיסטית גדול. שלנו. אוקיי. לגמרי. אז טוב. בארץ, כמו שאמרנו, אין הפרדה כזאת כמו באנגליה, זה יותר פרוץ, פרוץ מאוד בעצם, ולכן אחד הדברים שמאוד חשוב לברר אותם, כשיש סכסוך מסחרי או במקרקעין או איזושהי תביעה שאנחנו רוצים לנהל בבית משפט, כולל לשון הרע או תביעה ייצוגית או כל דבר כזה, חשוב לדעת ולבדוק שעורך הדין שמייצג אתכם מתמחה בליטיגציה, שהוא ליטיגטור, ולא רק זה שכתב לכם את החוזה. זה מאוד נפוץ, דרך אגב, בחוזים של מקרקעין, שבה אנחנו אוטומטית פונים לעורך הדין שעשה לנו את חוזה הרכישה של הדירה, אבל זה לאו דווקא הדבר הכי נכון וטוב לעשות. עורך דין שהוא ליטיגטור, הוא גם יכול להגדיל את הסיכוי שתשיגו את המטרה שלכם ותנצחו בתיק באחוזים גבוהים מאוד. וזה ככה בגדול מה זה ליטיגציה. עכשיו, בתוך הליטיגציה יש כל מיני תחומים גם. הליטיגציה המסחרית למשל, שזה מה שאני עושה, עוסקת בסכסוכים משפטיים בין גופים עסקיים. זה יכול להיות חברות, שותפויות, עסקים קטנים, יזמים. בדרך כלל יש לנו איזשהו חוזה שהם הפרו אותו. זה יכול להיות חוזה שותפות, חוזה בין שתי חברות, חוזה בין חברה לספק, שותפות שהסתבך לה שם משהו. או למשל ניהול לא תקין של חברה, כל סכסוך שנובע מהפן המסחרי, העסקי, זה בעצם הליטיגציה המסחרית עוסקת בדבר הזה. אוקיי, עכשיו תגידי לי, אני רוצה לדעת כדי שהקהל שלנו, הצופים, המאזינים, יוכלו ככה
לדעת שיש להם איזו בעיה מסחרית, מה צריכים לדעת לפני שמגישים תביעה מסחרית לבית משפט? אז קודם כל, בדרך כלל מדובר בתביעות שהרבה פעמים יש להן השלכות מאוד משמעותיות עלינו ועל החיים שלנו, על העסק שלנו. ולכן, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לבדוק אם בכלל קיימת עילת תביעה, ומה הסבירות לזכות בתיק. זה נכון שאי אפשר לצפות את זה ב100%, כי בכל זאת אנחנו בבית משפט, ולהגיד לזכות או לא לזכות ב100%, זה לא ממש אפשרי. אבל, שוב, מישהו לטיגטור וחי בבית המשפט, וחי את הסכסוך ומה שיכול לקרות שם, בהחלט יכול להעריך, עורך דין כזה יכול להעריך, למשל, אם יש סיכוי של 50%, אם יש סיכוי גבוה מ-50%, נמוך מ-50%, בהקשר הזה אני חייבת לציין שאני באופן אישי, כשאני חושבת שאין עילת תביעה אמיתית, אני